יכול להיות? לא, לא יכול להיות. בכלל לא יכול להיות. אני שמח בשבילך. אתה תהיה מלך נהדר. אני כבר נהדר. נכון מאוד. סליחה? מה כולם מסתכלים? זו שיחה אישית. לכו! לכו! יתרו! יתרו! מה אתם עושים? מה אתם עושים? הם הולכים, אמרת להם ללכת. כן, אבל עם הגב אליי הם יפנו את הגב למלך, זה עלבון. מה? לחרות. לחרות! חוק חדש. עוד חדש! מהיום, מהיום! איש גב למלך. לא מפנה את הגב למלך. רגע, איפה? עם הפנים אליי. עם הפנים אליי? אליי. אליי! אליי. אליו! נו, שמעתם אותו? קדימה! אחורה. אחורה. קדימה! צאו כבר! תקשיב! פרס! ראית זה יפה? עוד עולה! אתה בסדר? מה? אנחנו יכולים לדבר רגע באמת, סוסו? איך קראת לי? כמו שאני תמיד קורא לך, סוסו. סוסו רם סוסו. אבל למה? ככה אני קורא לך משהו? אני קורא לך סוסו רם סוסו. מושיקו חמורי. מה, שכחת? מאז מלך שכחת את שמות החיבה שלנו? לא, לא. רם סוסו? לא, מושיקו. נכון הוא סוסו רם? מושיקו! די, בא מהיום אתה לא קורא לי יותר סוסו רם. בסדר. סוסו. נו די! די, נו. מה קורה? אני עכשיו המלך. אם ישמעו אותך קוראים לי סוסו רם סוסו, לא יקבלו אותי, לא יעשו מה שאני עושה, אחרת על הכתפיים. אני צריך את העם. לנהל? מתי פעם אחרונה ראית